עוד מעט קיץ, עונת החופשות, הנסיעות והים, ואנחנו עדיין בין סגר לסגר. חולמים על ילדים מתרוצצים על החול החם, קופצים אל תוך הבריכה, אחר כך ארוחת צהריים. הכל משתנה עם הווירוס הזה, אבל אם יש כאן ענף אחד באמת אופטימי למרות המצב, זה ענף המלונאות הישראלי, שנסגר וננעל והוציא עשרות אלפים לחל"ת, אבל לרגע לא הפסיק להתכונן ליום של אחרי. תמדוד את ה2 מטרים, רק עם חד פעמי. שהכל יהיה אלקטרוני, ללא מגע דם. מה נשמע? אביה. לחטט את הידיים. חיטטי. בסדר, מה שלומך? בסדר גמור. אני רואה שאתם בשיא ההכנות כאן, אני תופסת אתכם באמצע. נכון. מה אתם עושים כאן? עמדת חציצה שבעצם תגן גם על חברי הצוות שלנו בפקידי הקבלה וגם על האורחים. תראי לי את המסכה. המסכת הבית. מסכות עם לוגו כבר מוכנות, עמדות חיטוי אוטומטיות, צ'ק. קירות מגן לפקידי הקבלה, מדבקות שמורות את המרחק הנכון, מוכנות ליישום בכל בתי המלון. עכשיו, אביה מזרחי, מנכ"לית רשת המלונות הגדולה בישראל, זוכה להדגמה של מערכות שונות לבדיקת חום, מתוך רצון להציב כאלו בכניסה למלונות. פוטנציאלית אני יכול לזהות 5 אנשים בשנייה. ועכשיו אני עובר עם הכוס מים החמים. מידה פרטנית של חום בכף היד, עם אור ירוק, אור אדום לחריגה. אני פשוט נכנסת וזה אמור... נכון מאוד. מה עושים בלובי? שומרים על כללי ריחוק ומפרידים בין עמדת ישיבה לעמדת ישיבה. נגיד 2 כאן. כן. ומרחיקים את הכיסאות הבאים לצד השני. נכון מאוד. אנחנו נקפיד על כל ההוראות, ואנחנו אף נרחיב את השוליים. אנחנו נרחיב, נעשה את כל ההוראות, אבל בינתיים אף אחד לא יושב וכותב לכם הוראות, כן? אנחנו לא יכולים, אין לנו את היכולת, ואנחנו לא יכולים לא לנהוג באחריות ולחכות שיכתבו לנו את ההוראות. אז בואו נשים רגע את הדברים על השולחן. בישראל אין תקנות, אין הנחיות, אין החלטות של משרד הבריאות, של גורמים רשמיים, איך הדברים צריכים להיראות בבתי המלון ביום שאחרי, ולכן ברשת פתה למשל החליטו לאמץ את התקן הסינגפורי. למרות שכל הלחצנים וכל המתגים מחוטים עם ספרי מיוחד, את פשוט צריכה ללחוץ עם טישו. בסינגפור כבר נכתבה תורה שלמה של איך צריך לחתם מלונות בעידן ה-COVID-19. הכל כולל פרטים מדויקים. האוסטרלים הכריזו שמלונות ייפתחו עם נעלי שמירת מרחק ומדידת חום. התאילנדים בונים תורת בריאות מיוחדת שתחייב את כל המלונות מהיום שיפתחו. השוודים לא סגרו בכלל את המלונות, אבל הכינו תקן מיוחד מחמיר לניקוי. גם בהולנד המלונות פתוחים, כל עוד הבריכה והשירותים הציבוריים סגורים בהוראת המדינה, ונדרשת שם גם שמירה של מרחק 1.5 מטר בין אנשים בלובי ובמסעדות המלון. ובישראל כמו בישראל, כאמור בינתיים אין נהלים. ולא דין צימר, שקל להחליט על הפתיחה שלו, כדין רשת מלונות, שכדי להיות מוכנה ביום הפתיחה, חייבת נהלים כתובים כבר לפני חודש, כי מדובר בשבועות של הכנה. יש מדינות שמאפשרות בריכות, כשמחוץ לבריכה צריכים לשמור על מרחקים בין האורחים. רשת מלונות פתל זה לא לעשות מתג סוויץ' להרים אותו למעלה וזה און ואתה פותח את הרשת. אין לנו את הפריבילגיה לשבת ולהמתין עד שיכתבו את התוכנית. ומה התוכנית כוללת? בואו נראה ביחד. את התרסיס חיטוי לפני הכל. באמת? להמתין 2 דקות. כל חומרי הניקוי ברשת הוחלפו, העגלות עצמן מכוסות ומוגנות. האורחים יקבלו ערכות היגיינה אישיות שירועננו כל הזמן. במקום שוקולדים, אלכוג'ל. זה לא במקום, יהיו גם, אבל בהכל יש אלכוג'ל, מגבון לחיטוי, מסכות, כפפות אישיות. כדי שלא יהיו בחדר ניירות כמו תפריטים, הכל נעשה דרך האפליקציה. כששירות החדרים מגיע, כך זה נראה. הכל חתוך והכל שמור בקופסאות סטריליות, שכמובן על פי כל הכללים. תגידי, כמה עולה לעשות דבר כזה? לא מעט. הרבה, נכון? והכנסות כרגע 0. 0. רגע לפני שנדבר על איך כל זה ישפיע על המחירים שנשלם על חופשה בישראל, הצצה מהמרפסת על החוף מזכירה לנו שאסור עדיין לרחוץ בים. אתם חושבים שצריך לפתוח את הבריכות?
אנחנו חושבים שמלון צריך לתת את כל השירותים על פי התנאים, וזה כולל גם את הבריכה וגם את חופי הים, בדיוק כמו את חדרי האוכל. גם אם מחר בבוקר יאמרו שאנחנו חוזרים לעבודה, המלונות לא ייפתחו מחר בבוקר, כל המלונות ובטח לא בתפוסה מלאה. תפוסה. זה יהיה מדורג, ולכן כאן האחריות של המדינה, על מנת שנוכל להחזיר את כל האנשים שלנו. הם צריכים לסייע לנו, הם צריכים לעזור לנו, כי 7,000 איש שנמצאים עכשיו בבית רק ממתינים לדעת כיצד ומתי הם חוזרים לעבודה, וזו האחריות של המדינה. יהיה לנו את הספרי של החיטוי גם לכל העמדות. לאביה, אמא ל6 ילדים, יש הרבה מאוד על הכתפיים. בחישובים שהיא עורכת בלילות ובימים, ברור לה שכדי להחזיר את אלפי העובדים למלונות חצי ריקים בגלל הריחוק החברתי, פלוס עלויות החיטוי והערכות, אבל בלי להעלות את מחירי הלינה, התוצאה מובילה רק למקום אחד, לסיוע הנדרש מהמדינה. אביה אחראית על 40 המלונות של פתאל בארץ, אבל רואה מה קורה במלונות הרשת ברחבי העולם. כסף, נוגה, הם קיבלו כסף, מענקים, כל ההוצאות הקבועות, גם במדינות אירופה, להבדיל מישראל. החבילות הסיוע הן הרבה יותר גדולות, הן הרבה יותר משמעותיות. הם ניתנו כבר? הם ניתנו כבר. את יודעת מה? לפחות יצאו בהצהרה. מהי תוכנית הסיוע ומה היא הולכת לכלול. ועדיין אנחנו מתקשקשים מתי ולמה וכן ועוד פגישה ועוד דיון כאן ועכשיו. כשאנחנו נחזור לעבודה, נחזיר איתנו לעבודה 40,000 עובדים ישירים. כשאנחנו נחזור לעבודה, אנחנו נחזיר איתנו לעבודה עוד 120,000 עובדים עקיפים. אני מסתכל על מדינות אחרות ואני מקנא במהירות ואני מקנא בנחישות, אבל אנחנו חיים בישראל. זו עגלת המשק. מה שלומך? הכל בסדר? כשאנחנו חושבים על החופשה הבאה שלנו, ברור שהקורונה הפכה את הישראלים לקהל שבוי. אי אפשר לטוס לחול. ולמרות זאת, ראשי הענף ורשתות המלונות מבטיחים לנו שהמחירים עם הפתיחה המיוחלת יהיו נמוכים משמעותית מהמחירונים המקוריים שנכתבו לקיץ 2020. כי הקיץ הזה לא יהיה קיץ רגיל. קיץ של קורונה, שנזכור עוד ימים רבים. יש לנו הזדמנות פז. השמיים אחרי שכל הלואו-קוסט הרג אתכם. אחרי, כן, בדיוק, השמיים ייפתחו. בינתיים הם סגורים, יש לנו חלון זמן שהוא חשוב מאוד, וזו הזדמנות לכבוש את הלבבות של תיירות הפנים.